שלום כולם, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית לעשירי לינואר 2016. שבוע טוב לכולם. היום יום ראשון, ירח בגדי במשולש ליופיטר. בסך הכל יום עם אנרגיה מאוד חיובית ומאוד טובה. יש גם צמידות יותר מאוחר של הירח למרקורי. יום שבו אנחנו יכולים לבטא את עצמנו ולהיות נחמדים מהרגיל ולקחת דברים קדימה ולהיות אמיצים ולחבק את ההרפתקה. הדבר היחידי שאנחנו צריכים לזכור היום הוא שגם יופיטר וגם מרקורי שניהם בנסיגה, והירח זורק זוויות אל שניהם. אז מה שזה אומר זה שא', כן, אנחנו צריכים לחבק את אותה הרפתקה וללכת קדימה עם כל אותה התלהבות ותקשורת יפה, אבל אנחנו צריכים לזכור שהרבה דברים יכולים להשתבש, להידחות, להתבטל, להשתנות, ואנחנו לא צריכים להתעצבן מזה, אנחנו צריכים להיות גמישים ולהבין שהיום זה יום של ולס, של שני צעדים קדימה, צעד לאחור. הגמישות היא מה שתספק את התוצאות הטובות ביותר. החל מהשעה 19:30 בערב, שזה פחות או יותר 12:30 אם אתם חיים בחוף המזרחי בארצות הברית, עד השעה 22:30 בלילה, שזה פחות או יותר 15:30 בחוף המזרחי בארצות הברית, יש ירח שחור, אז הירח עובר לדלי ומביא איתו אנרגיות חדשות. שיהיה לנו שבוע טוב, שיפתח לנו אחלה של שבוע. תשמרו על עצמכם שם בחוץ וגם בפנים. תודה שהקשבתם. להתראות.